לשבור קצב. סופין! הוא נועץ את החליפ הראשון של הערב. חילוף כפול בגליל עליון. פה חוסר תאום בהגנה, מכיוון שזה לא צריך לקרות, מכיוון ש... יפתח זיו, משאיר את זה לאדם. סורקין חותך, מקבל! ריחם על הטבעת. זה צולף. אמרנו קנייה, אמרנו מושקוביץ והאחוזים, אז שתי שלשות שלו וההפרש פלוס 6 למכבי תל אביב. יופי של מסירה פנימה של מנקו. בטח לפני שהשריקה להפסקה תגיע, זה יקרה עוד 3.5 דקות. בינתיים וושינגטון לא מסתכל על הסל, עכשיו דווקא כן. חופר את דרכו עד לרומן סורקין, שאומר לו, לא, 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 לא כל כך בקלות. כהן. סורקין. יפתח זיו לשלוש. מדויק. מושקוביץ על הספסל. אז מלמד, שם לנו שתיים על הפרצוף. וג'יי כהן מוצא את הטריילר. רומן סורקין מניע. עם הפנים, הנה, חפש שחקן שחותך, זה היה קודם בריימו, עכשיו זה סוף. 8 נקודות ליפתח זיו. הערב רוצה עוד 2. מלמד מציק לו את החסימה. סורקין לא מחטיא הערב. ושם את מכבי תל אביב.